אני לא יודע איך אני יוצא מפה. תראו, לא מה יש בדרך. אני לא רוצה, אני רוצה פתק. לא מאמין לך! קדימה, תנו לו! תקשיב, אני באתי בפוזה, כולי שם חליפה של חוק, יזם, הוציא הכל חדש מהטיקטים, בא לעלות על האופנוע, לא מניע! תוקפים אותי פה בחוץ. אז בוקר טוב חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של טוני ווילי. קמתי לפני השמש, השעה 6:12, והיום יש מרוץ מוטוקרוס, מוטוקרוס ילדים ומוטוקרוס בוגרים. אני הולך להשלים את המרוצים שהיו חסרים לי לתעודה של ההדרכות. אשכרה, אני ערב בשעות כאלה. יאללה, נצא לדרך. כמו שאתם רואים, הבוקר התעוררנו לבוקר גשום, וכנראה שעוד הולכת לבוא סופה ממש חשובה. אז אני מקווה שלא יבטלו לנו את המרוץ ושהכל ילך כמו שצריך. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal. תקשיבו, יורד מבול. נראה לי שהלך המרוץ, נראה לי שאין, נראה לי שזהו, אכלנו אותה ויקטור. תראו את הים, תראו איזה בלגן בים, אם הייתי גולש, לא. אם מישהו רואה את זה וקשור למסלול הזה, אז אני רוצה להתלונן על הדרך. מה זה? שמעו שאם יהיה מבול כמו שאומרים, אני לא יודע איך אני יוצא מפה. מה שבטוח זה שבדריפטים, אבל אולי אני אהיה מחובר לאיזה טנדר. לא מאמין, אי מלא. אתם לא יודעים מה ראיתי עכשיו. פאק! תסתכלו טוב! הנה, תראו, למסלול, נכון? רשום שם שלט למסלול, ותראו, לא מה יש בדרך. יש תעלה של מים. איך אני אמור לעבור? אני לא רוצה, אני רוצה פתק! תן לי פתק! איזה מצחיק, כל הזה, כאילו פה בכניסה מסודרת הדרך, אתם מבינים? אבל זה ששברתי את האוטו כל הדרך. תודה רבה. איפה הימים שהייתי משקיע? עם היד שלך תן אחת. זהו, מספיק, זה יושב טוב, זה מספיק לנו. גם פה, נראה לי שזה נתפס. הולכים לבדיקות הטכניות, דוק את האופנוע שהוא כשיר, מלא פתק, ונתחיל. איה, מה את אומרת על המרוץ היום? ממש כיף. ש? ממש כיף. אז בטח כיף. הייתי איך לנצח את הבנים, איך לפתוח להם את הצורה. אני מתביישת. מה יש לך להגיד על היום? גם היום אנחנו בצ'ם פקטורי. כן. אני... הוא מצלם אותך! מה את צועקת? נקווה לטוב. מה זה נקווה לטוב? תגיד, אני הולך לפתוח להם את הפנים היום. לפתוח להם תחתחת, תחזוב את הפנים. השם ישמור. עשה דריפטים. היידה, עשה צלחת. איפה היה? רגע. נראה טוב? וואלה, נראה $1,000,000, אה? כן. אני לא יודע איפה האופנוע. האופנוע! ננסה. מה אתה רציני? לא מאמין לך! יאללה. קדימה, תנו לו. לימון, אתה תשלם על זה! לימון לא נהיה מעניין. דאם, הוא נראה עצבני. אין מזל בחיים. לימון, מה זה לימון? מה עשית לילד? הוא בא להתחרות. דפק אותי, בוא נתקשר אליו עכשיו. תתקשר, תגיד לו. לימון! נכון, אמרתי לך, תעבור על האופנוע רגע, תראה שהוא עובד. אמרת לי הכל טוב? לא נגעתי. אני יודע, איזה אתה? אני מניע את האופנוע, לא מניע. רץ איתו, דוחפים אותי, רץ איתו, דוחפים. מה בסוף? הצינור של הדלק בין המכל לא מחובר. באלוהים.
כמו איזה טמבל כולי עם כבלים. תקשיב, אני באתי בפוזה, כולי שם חליפה של פוקס, קסדה, מוציא הכל חדש מהטיקטים, בא לעלות על האופנוע, לא מניע. דוחפים אותי פה בחוץ. אתה יודע איזה פניחות? אתה יודע, בלחץ, אני מאחר. כולם צוחקים עליי, דפקתם אותי רצח. אין מזל. לא מנהל גדול. אין מזל. מזל בחברים. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon it double. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon it double. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you $1 or something? Don't hang with it. טוב חברים, אין ספק שהיה יום משוגע לגמרי, היה סופר כיף, סופר מצחיק, היו כמה פדיחות, אני מודה היו כמה פדיחות, אבל זה חלק מהחוויה, זה חלק מהדברים שאנחנו אוהבים ובשביל זה אנחנו חיים ובשביל זה אנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים. אז אם אהבתם את התוכן שלי ואתם רוצים להמשיך לעקוב ולראות עוד סרטונים כאלה ועוד סרטונים של הדרכה, כל מיני דברים שקשורים לאופנועים ולתחום של הספורט המוטורי וכל מיני דברים כיפים, תלחצו סאבסקרייב, תירשמו לערוץ, תעשו לי לייק ויאללה בואו נמשיך בעבודה עשייה.